הלילה הגברנו את התקיפות שלנו, וכתוצאה מהגברת התקיפות והמודיעין המדויק שברשותנו, נהרגו עשרות מחבלים בעיר עזה וסביבתה. ניכנס לרצועת עזה, אנחנו ניכנס למשימה מבצעית, מקצועית, להשמיד את הפעילים של חמאס, את התשתיות של חמאס, ואנחנו גם נזכור בראש שלנו את התמונות והמראות והנופלים משבת לפני שבועיים. ביטחונכם האישי, נו דרומה, אנחנו נמשיך לתקוף באזור העיר עזה ביסטר סט ונגביר את התקיפות. Currently what Hezbollah is doing is dragging Lebanon into a war that it will only lose from. The relentless bombing campaign underway in Gaza, as we speak, is cruel and unconscionable on every level. It is a flagrant violation of international humanitarian law. It is a war crime.